סופר על הבעל שם טוב ששבת אחת הבעל שם טוב היה יושב ובאמצע ליל שבת לפני כל התלמידים התחיל הבעל שם טוב לצחוק צחוק גדול והיה צוחק וצוחק צוחק צחוק גדול ביותר. התלמידים לא הבינו למה הרב צוחק, מה קרה, זה לא מתאים לבעל שם טוב לשבת פתאום ולצחוק צחוק כזה, זה לא מתאים לבעל שם טוב. איך הבעל שם טוב יושב וצוחק ככה? לא הבינו התלמידים למה הבעל שם טוב מתנהג ככה. אבל לאף אחד לא היה אומץ לבוא לבעל שם טוב, לשאול אותו למה אתה צוחק. אף אחד לא העז להתקרב לשאול אותו למה אתה צוחק. באו התלמידים לגבאי של הבעל שם טוב, שקראו לו רב זאב, היה צדיק גדול, הוא תמיד היה הולך עם הבעל שם טוב. ושאלו אותו, למה הרב צחק? אמר להם רב זאב, אני פוחד לשאול את הרב, נחכה למוצאי שבת. כל מוצאי שבת הבעל שם טוב היה לוקח את התלמידים והיה עולה איתם על הכרכרה, על הסוס והעגלה, והיה יוצא מחוץ לעיר לטייל. הוא אמר להם, במוצאי שבת, מתי שהבעל שם טוב יעלה לכרכרה, אני אשאל אותו למה הוא צחק. איך שיצא שבת, רב זאב הולך לבעל שם טוב ואומר לו, רבי, למה צחקת? מה קרה? למה צחקת כך? אמר לו הבעל שם טוב, תעלו איתי לעגלה ואני אגיד לכם למה צחקתי. עלו כולם לעגלה, הבעל שם טוב אמר לעגלון שהיה לוקח את העגלה, תיקח אותי לעיר זלוטשוב, אני רוצה ללכת לעיר זלוטשוב. עלו על העגלה, נסעו לעיר זלוטשוב. איך שנכנסו לעיר, כל העיר שמעו, הבעל שם טוב הגיע, כל העיר הייתה חרדה גדולה. הבעל שם טוב הגיע, חרדה גדולה ביותר, מי יכול לחשוב מה זה הבעל שם טוב מגיע לעיר? כל העיר הגיעו, הפרנסים של העיר, העשירים של העיר, הרבנים של העיר, כולם באו לקבל את הבעל שם טוב. פתאום אמר הבעל שם טוב, בבקשה, תביאו לי אדם שקוראים לו שבתאי, שהוא כורך ספרים. היה בן אדם שקראו לו שבתאי, שהעבודה שלו הייתה כורך ספרים, הוא היה הכורך של העיר. מי שהיה לו ספר שנקרא, היה מביא אותו לשבתאי, ושבתאי היה מתקן אותו, תופר אותו, הוא היה הכורך ספרים של העיר. היה אדם מבוגר בן 70, לא הבינו למה הבעל שם טוב קורא לו, הוא לא איש חשוב, לא איש עשיר, לא רב, לא כלום, איש פשוט, אדם עני פשוט, מה הבעל שם טוב רוצה משבתאי? מהר קראו לשבתאי, שבתאי בא, כולו בפחד גדול, בחרדה גדולה, מה הרב רוצה ממני, מה עשיתי? למה הרב קרא לי, עשיתי משהו רע? הרב יגיד לי מהר תיקון תשובה אם עשיתי עוון, מה קרה, למה הרב קורא לי? אמר לו הבעל שם טוב, תספר לנו מה עשית במוצאי שבת. אותו אדם פחד, אמר הבעל שם טוב, אני פוחד. הרב יגיד לי, הרב לא יקפיד עליי, למה הרב ככה כועס איתי, מה קרה? אמר לו הבעל שם טוב, תספר לי מה עשית בליל שבת. אמר אותו שבתאי, אני אדם כורך ספרים, מבוגר בן 70, וקשה לי הפרנסה. כל השבוע אני עובד, פעם מביאים לי 2 ספרים, פעם 3 ספרים, אני כורך אותם, מזה אני מתפרנס. וכל הכסף שיש לי, אני עושה בזה דבר אחד. אני אוסף אותו ביום חמישי, הולך לשוק, קונה כל הכסף שיש לי אוכל לשבת. וכל הלילה אני ואשתי מבשלים את האוכל. ובשעה 10 בבוקר, כבר השולחן שבת מוכן, הנרות מוכנים, אני מכין אותם לאשתי, הכל נקי, הכל מסודר. ומ-10 בבוקר, שהכל מסודר, אני הולך לבית הכנסת, ואני יושב, קורא שיר השירים, קורא חוק לישראל, מכין את עצמי עד ליל שבת, אני מתפלל בדבקות, ובא לבית בשמחה ועושה שבת בשמחה. אבל לפעמים יש מצבים שאין לי אוכל לשבת, וזה מה שקרה לי שבת האחרונה. לא היה לי אוכל לשבת, לא היה לי מה לקנות לשבת. אשתי אמרה לי, אני אלך לרב לבקש צדקה, אני אלך לאנשים להלוות כסף. אמר שבתאי לאשתו, כך מספר לבעל שם טוב, את לא תבקשי מאף אחד צדקה, אנחנו לא מבקשים צדקה. הוא אמר לאשתו, אני אלך רגיל ב-10 בבוקר לבית הכנסת, יקרא בשמחה שיר השירים, אבל אני מבקש ממך, בשום פנים אל תבקשי צדקה מאף אחד, ואת תלווי כסף מאף אחד, אבל בבקשה אל תדליקי נרות בבית, שבחוץ לא יראו אור, אני אתעכב בבית הכנסת עד שכולם ילכו, כי אני פוחד, אולי איזה אורח בבית כנסת, ויגידו לו, תלך איתו, ואז אין לנו כלום בבית לאכול. אל תגידי לאף אחד כלום, אל תספרי, תשאירי את הבית חשוך, שיחשבו שאנחנו לא עושים שבת בבית.
ואמר לה, נבוא, אין לנו מה לאכול, נהיה רעבים, אבל בלב נהיה שמחים לשם, נודה לשם בחיים שנתן לנו. הלך אותו שבתאי, מספר לבעל שם טוב לבית הכנסת. ב10 בבוקר, היה עצוב, אבל עבד על עצמו, עבדו את השם בשמחה. כל מה דוד רחמנא לטב אביד, מה שעושה השם זה לטובה, הכל לטובה, הוא היה בשמחה גדולה. גמר להתפלל, חיכה עד שכולם ילכו מבית הכנסת, אחרי שראה שכולם הלכו ובית הכנסת התרוקן, ואף אחד, אין פה אורח בעיר שיבוא לבקש ממנו, לבוא לעשות אצלו שבת, הוא הלך בשקט כמו גנב מהר לביתו. הוא מתקרב לבית, הוא רואה אור גדול. כעס גדול, אמרתי לאשתי לא ללוות כסף, אמרתי לאשתי לא לבקש צדקה. איך היא השיגה את האור לבית? מה היא הלכה, היא עשתה הלוואה, ביקשה מהרב עזרה, מה היא עשתה? היה בכעס גדול ורצה להיכנס ולריב עם אשתו על מה שעשתה. אבל אמר, שבת קודש, אני אעבוד על עצמי, אני לא אכעס על אשתי, אני לא אגיד כלום. שבת אסור לכעוס, צריך לעבוד על עצמי, אני אעבוד על עצמי ואני לא אכעס ולא יעשה כלום. נכנס לבית, שלום עליכם, בשמחה גדולה, כל הפיוטים של שבת, עשה קידוש על השולחן, לא אמר כלום לאשתו. אשתו לא אומרת לו כלום. גמר את הפיוטים, גמר את השירה, גמר לאכול את תחילת הסעודה, אכל את הדג בשמחה, פתאום אמר לאשתו, מאיפה הכסף? אמר לו אשתו, מתי שניקטתי את הבית לשבת, אפילו שלא היה לנו כלום, אבל רציתי שהבית יהיה נקי, שיהיה לפחות אוויר של שבת. ראיתי איזה בגד שפעם קנית לי, שהיה לך קצת פרנסה, והיה שם 2 כפתורים מזהב, מכרתי אותם, וקניתי בזה את כל הארוחה של שבת. היה שמח שמחה גדולה, ואמר, לא ציירת אותי, לא כעסתי, רציתי לכעוס עליך, רציתי להיכנס לצעוק. למה להביא כסף? למה ביקשת צדקה? לא עשית את זה. שמח שמחה גדולה ואמר לאשתו, עכשיו נקום ונרקוד לכבוד השם. וקמו ואשתו ורקד ריקודים גדולים לכבוד השם ולכבוד השבת. גמר לרקוד, ישב, אכל עוד את הבשר, גמר לאכול את הבשר, עוד פעם אמר לה, עכשיו נקום ונרקוד ונשמח עוד פעם לכבוד השם ולכבוד שבת. עוד פעם עמדו ורקדו ושמחו לכבוד שבת. גמר לברך ברכת המזון, עוד פעם אמר לאשתו, נקום ונרקוד ונשמח לכבוד השם לכבוד שבת. עמדו 3 פעמים, רקדו ושמחו. זה היה הסיפור שלו. אמר אותו רבי שבתאי לבעל שם טוב, אולי הרב כועס עליי שרקדתי בשבת, אולי אסור לרקוד בשבת. למה הרב כועס עליי? מה עשיתי? אמר לו הבעל שם טוב, תדע, ישבתי בבית והרגשתי שבשמיים שמחים ביהודי שבתאי בעיר הזה שמשמח את השם. 1, לא כעס על אשתו. 2, שמח ועבד על עצמו אפילו שלא היה לו מה לאכול. 3, רקד ושמח מהלב להודות לשם ולהודות לשבת קודש שבאה. ולכן עשית שמחה לשם. עמד הבעל שם טוב ואמר לו, תקרא לי אשתך. קרא לי אשתו. אמר הבעל שם טוב לאשתו, בת כמה את? היא אמרה לו 70. אמר לה בעל שם טוב, 2 דברים אני יכול לתת לכם, 1 משתי דברים. אמר לו מה? אמר לה בעל שם טוב, אני יכול לבקש מהשם שיהיה לך אושר גדול לך ובעלך עד יום מותכם. פרנסה גדולה שאין כמוה. זה 1. ודבר שני, אני יכול לבקש מהשם שיהיה לך בן צדיק, שיהיה הגדול שיהיה בכל הדור. אמר לו רבי, אבל אני בת 70, ובעלי יותר מ-70. איך יהיה לי ילד בגיל 70 ואני זקנה? הוא אמר לה, תחשבי. חשבה אותו אישה, ידע מי זה הבעל שם טוב, שהבעל שם טוב זה קודש קודשים. היא אמרה כך, אני היום בת 70, אם יהיה לי כסף אני אחיה עוד 10 שנים עד גיל 80, 7 שנים, 12 שנים, זה ייגמר. יותר טוב שיהיה לי בן צדיק גדול, שיעיר את כל העולם בקדושה ובטהרה. עמדה ואמרה לה בעל שם טוב, אני רוצה בן צדיק. הבטיח לה בעל שם טוב, היא הייתה בת 70, ששנה הבאה ייוולד לה בן צדיק, שיהיה הגדול שבכולם. לשנה הבאה נולד בן המגיד מזלוטשוב. שהמגיד מזלוטשוב היה קודש קודשים, הוא היה מלאך השם צבקות. הספר שלו, אוהב ישראל מזלוטשוב, הספר שלו, אומרים הצדיקים והקדושים שהוא כתוב ברוח הקודש. הוא היה אחד הגדולים מהקדושים שהיו בעם ישראל, המגיד מזלוטשוב, שאבא שלו ואמא שלו היו מעל גיל 70 וילדו אותו מהברכה של הבעל שם טוב. למה? שמחו את השם, קיבלו את השבת בשמחה, אפילו שהיה להם עניות, אפילו שהיה להם צער, אפילו שהיה להם דברים קשים, הם קיבלו את השבת בשמחה. הודו לשם בשמחה על כל מה שהשם עושה.
הודו לשם בשמחה, על כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, קיבלו את זה באהבה ושמחה. וזה יסוד גדול בחיים, שאדם צריך לקבל בשמחה כל מה שהשם עושה.